שמחזיקים את העולם שלנו. שלושה דברים העולם עומד על האמת, העולם עומד על האמת, על הדין ועל הצדק. שנאמר, אמת ומשפט שלום שיפטו בשעריכם. אמת, זה משהו אבסולוטי. זה משהו שאפשר לשחק איתו, ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה. אמת יש לה קו ברור. אחד ועוד אחד זה שניים. גם לא 2.1 ולא 2.001, כל זה שקר. אחד ועוד אחד זה שניים. ואין מושג של כל אחד והאמת שלו. אין שקר יותר גדול מהמילה הזאת. זה כל אחד והאמת שלו. באמת יש אחד. תראו לעצמכם שאני בא לסופר, ויוצא לי קבלה, ואני אומר לו, כל אחד והאמת שלו. אני חושב שזה לא 3,000 שקל, זה 30 שקל. אדוני, יש פה קבט, הוא יכול להסביר לך את האמת. כל אחד צריך להבין שאם אמת לא משחקים, כשאנחנו רואים אמת תורתנו הקדושה, זה אומר הכל. שם אלוקיכם, אמת. והשם אלוקים, אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. אמת מארץ תצמח וצדק משמיים נשקף. לאמת יש בסיס, יש כאן, היא איתנה. מה מסכת שבת אומרת? המילה אמת יש לה רגליים. אות א', תראו, היא עומדת על שניים. כשהאות א' עומדת, יש לה שני רגליים. מ', יש לה רגל רחבה. ת', יש לה שני רגליים. לעומתה, השקר, אין רגליים. שין, היא עומדת על קוץ. קוף, היא עומדת על רגל אחת. רש עומדת על רגל אחת. ועוד, תראו שהאותיות שקר, זה האותיות הכי שקריות בעולם. למה? איך באמת הסדר? קוף, רש, שין. ומה השקר? הפוך. שין, קוף, רש, סלט. בתוך המילה שקר, כל השקר תמור. אמת, א', ראשונה שבאותיות, ממצאית, תף אחרונה. יסד העולם. בסיס, איתן, אמת, לא משחקים עם אמת, כל אחד והאמת שלו, ותראה, אין תראה, תשכב ישר. כשהולכים עם אמת, גם כשהיא כואבת, הולכים איתה עד הסוף. אין מה לעשות, זו האמת, האמת יורד דרכו, יקוב הדין את ההר, כך יצא, כך הדין, כך צריך לעשות. גם כשכואב לי, זו המציאות. יש לי ויכוח עם מישהו, והצג זה כיתו, אפילו שלי זה הולך לעלות במחיר של... של, של תרחה ושל כסף, לא יודע מה. זו האמת, זה מה שצריך לעשות. לבוא להתחיל למרוח את הפינות וליישר קווים, ולעבור ולעטות את הראש ולנסות לשקר. רבותיי, דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. הגמרא אומרת, ככה אומר חז"ל, בגמרא, שלושה כתות, ארבעה כתות אינן מקלות בני שכינה. כת חנפים, כת שקרנים, כת מספרי לשון הרע וכת ליצנים. ראשי תיבות שלהם זה חשמל. כנראה שמושיבים אותם בשם על כיסא חשמל, אני לא יודע. אבל חנפים, אחד שעולף להחניף. הוא יודע שבן אדם הזה רשע, אבל אומר לו, אתה בסדר, אתה מצוין, כי הוא מצפה לקבל בנו מטובות הנאה. בתוך החנופה זה שקר הכי גדול. כת ליצנים, כת שקרנים, זה השקר בעצמו. כת מספרי לשון הרע, לשון הרע גם כל כולו טבול בשקר, מאחר והאדם הזה מחפש את הנקודות החסרות שאצל החבר שלו, כאילו הוא מושלם, זה שקר. וכת ליצנים, אין לך שקר יותר מליצנות, כי ליצנות זה העבודה של הליצנות. מה העבודה של הליצנים? לקחת דברים הכי רציני ולעשות מהם צחוק. לקחת את התורה הקדושה ולעשות ממנה ארץ נהדרת, חרצופים על גדולי תורה. ככה היה העבודה של כל מי שלא הצליח ללכת ראש בראש בוויכוח אמיתי, לעשות ליצנות. ארבע כתות שאינן כתות בני שכינה. וכולם בסיסם הוא שקר. כולם נעמדים ונשענים בכל כוחם על השקר. בלי שקר הם לא יכולים לזוז. השקר הוא זה שמחזיק אותם. ולשקר אין רגליים, ואתם יודעים, שקר אם אין לו רגליים הוא חייב ליפול. השקר יום אחד נופל. הוא מתעדה. כשמגלים אותו, כולם מבינים שזה היה שקר, שזה היה רמאות, שזה היה אחיזת עיניים.
לא קל להיות איש אמת, זו עבודה. כי כשאנחנו מגיעים לנקודה שרואים שיש לנו מה להפסיד, אנחנו מחפשים, אחד המילים הכי אכזריות ששמעתי בחיים שלי זה, כבוד הרב, זה שקר לבן. מה? שקר לבן. מי הלבין אותו? אם זה שקר, אז זה שקר. מה זה שקר לבן? הרב, מותר לשקר שקר לבן? בפסוק כתוב, מדבר שקר תרחק. אתם יודעים מה זה תרחק? זאת אומרת שאם השקר פה, אני עוד אופס כמה צעדים אחורה, לא להתקרב אליו בכלל. אבל שם טוב הסביר, מדבר שקר תרחק. תדע לך, אם יש דבר שקר ואתה משקר, תרחק, אתה מתרחק מהבורא. אם יש משהו שמרחיק את האדם, הכי הרבה מבוראו, זהו מידת השקר. למה? כי עם שקר אפשר לעשות כל העבירות שבעולם. עזוב אותך, המילה עזוב אותך זה שקר. עזוב אותך, נראה באמת, נראה לך, מה שהרבנים אומרים? זה שקר הכי גס שיכול להיות בעולם. תורה היא לא כלי למשחק, כלי למסחר, כלי למיגוח, כלי לקבלת טובות הנאה. רבותיי, תורה הוא להשתמש בתגה חלף. מי שמשתמש בכתרה של תורה כדי לעשות מה שהוא רוצה, חלף, חולף מן העולם, חלף בארמית זה סכין, בר מינן. עם שקר, רבותיי, לא מתקדמים לאף מקום. הוא יכול להצליח לשעתו, אבל האמת שקר אין רגליים, הוא ייפול. אותו איש אמת שאפילו עכשיו אולי הוא נראה לך בעבר, הקדוש ברוך הוא ישליך את האמת ארצה ותשליך אמת ארצה, אח שלי, הוא יקום. הוא יקום ויעמוד, וכמו שדיברנו בשבוע שעבר, והאלילים קרותי קרתון לתקן העולם במלכות שדי. שקרנים קמו בכל הדורות וימשיכו לקום, ויעשו ככל העולה על רוחם, אבל יושב בשמיים ישחק אדוני לעג למו. כאילו, עם מי בני האדם חושבים שהם משחקים? עם חבר שלהם? אתה הולך נגד הבורא? חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, ואתה מפר את אותו חותם ומשתמש בשקר ככלי? אוי ואבוי לו לאותו איש. ורבותיי, בפרשת השבוע שלנו, קורח כביכול בא והתבסס על אמת שכולה שקרית. אתם יודעים, כל אלה האנשים שרוצים לצבור הון פוליטי, נקרא לזה, לצבור לעצמם איזה כוח כדי להשתלט על הציבור וכדי לקחת לעצמם קרדיט, מה שהם עושים זה, הם קודם כל באים לציבור בטענה ש... מה, אנחנו, כל מה שעשינו, לא עשינו אלא בשבילכם. זה לטובת הציבור. זה למענכם. נראה לך שלמעני, אכפת לי מעצמי. אני על עצמי לא אכפת לי. אכפת לי מהציבור. אני כל כולי אש יוקדת למען הציבור. איזה צדיק. קורח בא בטענה הכי פשוטה בעולם, רבותיי. כל העדה כולם קדושים. ובתוכם השם, מדוע תתנסו על קהל השם? תגיד לי, למה אתה, משה רבנו, חושב שאתה יותר גדול מכולם? כולם שמעו בסיני, אנוכי השם אלוקיך, ולא אלך אלוהים אחרים על פניי. כל העדה כולם קדושים פה, כולם נביאים. למה לקחת לעצמך את המשרה, להיות מלך? את אחי חסמת כהן גדול? איפה אני בתמונה? שימו לב, הוא מתחיל עם אני. אם אתה בא למען הציבור, מה זה איפה אני בתמונה? כל העדה כולם קדושים. אז מה אתה טוען? מה הייתה טענותו של קורח? שימו לב, אדם שבא עם שקר משתמש בליצנות. מה עשה קורח, אומר המדרש? כל אותו הלילה היה לוקח את עם ישראל ועושה להם הצגות, הצגה חינם. הצגה חינם. מי בא נכנס, לא עולה כרטיס. מה יראו בהצגות? יראו דברים נוגעים ללב. אתם יודעים, אתה רוצה להצליח לנצח ציבור ולעבוד עליהם, אתה חייב להביא משהו מרגש, משהו ששובר לבבות. מה הוא עשה? הוא הלך, תביא הצגה, אישה אלמנה. אין לה כלום בחיים שלה. אין לה כלום בחיים שלה. הדבר היחידי שיש לה זה כבש. מה עשתה האלמנה הזאת? גזזה את הכבש כדי שיהיה לה קצת צמר. איך שהיא גזזה את הכבש, בארון הכהן אומר לה, ראשית גז צון אחד, צריך לתת לכהן. ראשית הגז. טוב. אוי אוי אוי.
נולד בן בכור לכבש, היה בכור של הכהן. אמרה, טוב, נמאס לי, אני שוחט את הכבש. בא הכהן, אומר לגברת, זרוע לחיים וכיבה של הכהן. בקיצור, הראו לעם ישראל שהכהנים ומשה רבנו מנסה לשדוד להם את הכיס. כמו שבכל הדורות תראו מדברים דתיים, לוקחים כסף, כספים, כספים, ייחודיים, ישיבות, מיליארד דולר, מיליארד שקל בשנה, אבל 53 מיליארד למרצחים זה בסדר. אתם יודעים, הייתה קמה ממשלה אחרת, ואתה נותן 53 מיליארד שקל לישיבות, אתם יודעים מה קרה במדינה? כל המדינה הייתה עולה בלהבות. 53 מיליארד לחרדים, אתה משתגע, גזל לאור היום, דוסים עליך ישראל. חמאס עליך ישראל זה בסדר. אתם יודעים, שבוע שברי נתנאל שלח לי, הוא אומר לי, תשמע איזה מצחיק. הערבים צוחקים עלינו. הערבים, רבותיי, במוצהר, מצרים, בחרן, אני יודע, דובאי, צוחקים עלינו. מה הם אומרים? יש ארגון שנקרא אחים המוסלמים. האחים המוסלמים הוצאו מחוץ לחוק אצל הערבים, מחוץ לחוק. הם נקראים מחבלים. הוא אומר, והם צוחקים, אנחנו אומרים, תראה, שם הם הוצאו מחוץ לחוק ופה הם עלו לשלטון. במדינת ישראל, יורדים עליך טילים. בוא תשב בממשלה, אתה תחליט בוועדות חוץ וביטחון, לראות טילים או לא לראות טילים. אתם, כן, אתם אחים שלנו. אתם מבינים כאילו, איפה הראש? איפה המוח מונח? מה עומד מאחורי כל זה? מה אנחנו למען העם? שואלים אותם, איך אתם עושים דבר כזה? איך אתם עושים דבר כזה? לא, זה למען העם. מה, נגרור את העם לבחירות חמישיות? איי, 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 איי. דאגה בלב איש ישיחנה. המצב חמור, רבותיי. בחירות חמישיות. ושאל את אותו האיש. אילו היית יודע שאתה לא עולה לשלטון, היית מוכן לגרור אותם לבחירות חמישיות או לא? בחור אותם גם לשמיניות. מה, אתה השתגעת? אני צריך להיות, אני אמשול. אני מחפש את עצמי. רבותיי, השקר יכול לקנן בליבו של האדם, והוא בטוח שהוא בשיא האמת שלו. הוא שקרן. כי הוא מחפש את עצמו. שמיעו מה אומר הרב חידה בספר מדבר קדמות, רבותיי, אתם מתעלפים. תשמעו איזה יופי. תראו מה זה בסיס של אמת. אומר הרב חידה, מה הטענה של קורח? לא בשבילי אני בא, אני דואג לכולם. תראה מה הם עושים לעם. זה נורא והיום. אתה טוען שלא צריך להיות בכלל מנהיג. מה עשית? הלבשת 250 ראשי סנהדראות עם טלית שכולה תכלת. פרשה קודמת, כך אומר המדרש, למה נסמכה פרשת מרגלים, פרשת ציצית לפרשת קורח? בגלל שקורח הלביש, יודעים, יש לנו בגד לבן, שמים פתיל תכלת אחד. בארבע כנפות, וזה פותר את כל הציצית, את כל הבגד. אמר לו קורח למשה, הנה יש פה בגד שכולו תכלת. תגיד לי, בגד שכולו תכלת צריך ציצית, כנף, פתיל תכלת או לא? הוא כולו תכלת. אמר לו משה, בטח שחייב. אמר לו, דוד, אתה רציני? פתיל אחד פותר בגד שלם. פה כל הבגד תכלת, מה צריך תכלת? טענה חזקה לכאורה. בית מלא ספרי תורה. בספר התורה, להזכיר לכולכם, כתובה כל התורה כולה, כולל פרשת המזוזה. כל הבית מלא ספרים, 100,000 ספרי תורה. צריך לשים מזוזה בפתח? אמר לו משה רבנו, ודאי. סימן שכל מה שאתה אומר המצאת מהראש שלך. תראו לאן הוא הגיע. כפירה בכל התורה כולה. אתה המצאת מהראש שלך. מה? משה רבנו ממציא תורה? שלוחו של השם, בורא עולם מעיד עליו, פה אל פה אדבר בו במראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם. לאן הלכת? מה הטענה? בית מלא ספרים, ציצית שכולה תכלת. רבותיי, ישאל שאלה. מה הוא התכוון קורח? אומרים חז"ל. הוא התכוון לומר, תדע לך, כמו שבגד שכולו תכלת לא צריך ציצית, שאני טוען, ככה עם ישראל, אם הם לא היו קדושים כולם, היה צריך מנהיג. אבל עכשיו שכולם קדושים, מה צריך אותך? אתם שמים לב שבתוך הטענה שלו יש שקר? לא שמתם לב, נכון? בואו נעיר אתכם. מה הטענה? אתה אומר שלא צריך מנהיג, אבל אתה בעצמך אומר, אתה אומר שאתה רוצה להיות מנהיג, על זה אתה רב, לא? אז אם לא צריך מנהיג, למה אתה רוצה, למה אתה רב, אתה אומר למה אני לא מנהיג, למה אני לא נשיא? סימן שאתה מבלבל את המוח. זה אחד. עכשיו תשמעו מה אומר הרב חידה במדבר קדמות, רבותיי, שימו אוזן. קורח באמת מבקש אמת? בואו נעשה לו בדיקה, ועדת חקירה לקורח. מה ועדת חקירה שלנו? אומר הרב חידה, ויקח קורח. מה הוא לקח?
אז חזל אומרים, ויקח קורח, ולקח את עצמו לצד המחלוקת, ויקח קורח, והתפלג קורח, כמו שאומר התרגום אונקלוס, לקח את עצמו לצד המחלוקת. אומר הרב חידה, ויקח קורח, מה הוא לקח? בן יצהר. אני בן יצהר. את זה הוא לקח. הוא בא בטענה, אני בן יצהר. כמה אחים היו ליצהר? אמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. אמרם זה אבא של משה ואהרון. אוקיי, האבא אח הגדול, קיבלו שני בניו, זה מלך, משה רבנו נקרא מלך, ואיבי שורון מלך זה משה רבנו, ואח שלו כהן גדול. מי הבא בתור אחרי אמרם? יצהר, אבא שלי! מה עשה? דילגו עליי, שאני בן יצהר, דילגו על חברון, והגיעו לעוזיאל, אליצפן בן עוזיאל מקבל את הנשיאות. איפה אני בתמונה? אומר הרב חידה, בוא נמשיך, רגע, קורח אתה טוען, לפי סדר מגיע לך, רגע אחד. באה התורה ועונה לו, בן קהת, גרשון קהת ומררי. תגיד לי, מי זכה לשאת את הארון? קהת, רגע, סדר נכון או לא נכון? גרשון יותר גדול מקהת או לא? אז למה אתה קיבלת? למה שמה לא צעקת? רגע, זה לא הופך, תנו לגרשון. ומה הוא ממשיך? תראו זה יופי. בן לוי, רגע, גם זה שאתה לוי זה קושיה גדולה. למה? למה לא שאלת ראובן שמעון לוי? היה מגיע לשניים הראשונים לקבל. למה השלישי קיבל? למה שמה לא צעקת? סימן שאתה שקרן. סימן שאתה מבלבל את המוח, אתה לא מחפש אמת, אתה מחפש כיסא. ודאי אתם שומעים על איזה מציאות אנחנו מדברים, ואנשים באים ברוממות האמת בגרונם, וחרב פפיות בידם, ואנחנו ולמען העם, ועוד שאלה לי אליו, לקורח הגדול והעצום שלנו מושג באיש הזה. תגיד לי, שמשה רבנו אומר לך, תראה, כהן, לעם ישראל, אומר המדרש, קורח אומר, משה אומר לקורח, תראה, לעם ישראל יש השם אחד, מקדש אחד, מזבח אחד, כהן גדול אחד, הכל אחד. אתה טוען שגם אתה צריך להיות. רגע, תקשיב טוב. אני נותן לך, וכל רבותיי, זה לא אחד טען שמגיע לו, זה קורח ועוד 250 איש. כולכם רוצים להיות כהנים גדולים, אבל יש רק אחד, איך זה יכול להיות? הרי שאתם חלוקים בתוך עצמכם. כל אחד מכם רב עם השני שלא מגיע. ואהרון, מה הוא קיטלינו עליו? השם אמר לו, בואו נעשה חשבון, בואו נעשה פטנט, בואו נעשה ספורט, קוראים לזה היום. אני נותן לכם מחתות, ויש בתוכה סם המוות. רבותיי, כתורת, מי שמקריב אותה והוא לא ראוי, זוכרים מה קרה לנדב ואביהו? כתורת זרה שלא ציווה אותם? מתים. אני נותן לכול, כל ה-250 איש, עליי! משה רבנו, רבותיי, כשבאו אליו ואמרו לו, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. מה אומר יהושע למשה? אדוני משה כלהם, מה הם מתנבאים במחנה? מה הם מתנבאו? לא סתם נבואה. משה מת ויהושע מכניס. משה רבנו ימות, יהושע הכניס את המסלה לארץ ישראל. יהושע אומר לו, אדוני משה כלהם. מה זה כלהם? אתל עליהם צורכי ציבור והם קדים מעליהם. מה אומר לו משה? שמו משה רבנו, אכפת לו. משה רבנו הכי שמח שתהיה הכי גדול, תתנבא. אומר לו משה רבנו, המקנה אתה לי? מה? אתה מקנה לי? ומי ייתן כל עם אדוני נביאים? כי ייתן אדוני דרוכו עליהם. זה המטרה שלי. הלוואי כל עם ישראל יותר גדולים ממני. אל משה, אתם באים לספר סיפורים? בואו תהיו, הלוואי מצידי, אם יש דבר כזה, 250 כהנים גדולים, תפדלו עליי. קחו לכם מחתות. ותנו בהנש. ושימו על הכתורת. תדעו לכם, אחד נשאר חי, וגם אהרון איתכם. אחד נשאר חי, וכולם השאר מתים. קורח מסכים או לא מסכים? אומר הרמב"ן, תקשיבו טוב, היום קראתי מה הרמב"ן כותב מבהיל. אומר הרמב"ן, למה הכניסו את אהרון באמצע? תן רק להם להקטיר. עשה קורח חשבון, אומר הרמב"ן. בטח אם אנחנו נקריטיר לבד, אז ימותו. אבל אם אהרון יהיה איתנו, אז או שלכולם יהיה, או שלכולם לא יהיה. אז או שאהרון ימות איתנו, או שאנחנו כולנו נהיה. כי הוא נבחר מהשם, אז בוא. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. קורח בא למען העם, נכון? ולא כל שכן רק למען העם, אלא שעכשיו הם טוב בחברות, הם באופוזיציה עכשיו, נגד משה רבנו. כל האופוזיציה הלוחמת הזאת במשה רבנו. תגידו לי, קורח יודע בוודאות שמי שלא כהן, מת. מי שלא מגיע לו כהונה, מת.
זאת אומרת שאתה הולך, גם אם אתה חושב שאתה תצדק, אתה מקריב פה 250 משלמות. זה לא אכפת לך. וקורח מסכים. איך אתה מסכים? אבל 250 משימותו, תגיד, לא, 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 אני הבאתי אותם לא נעים, עזוב, אני פורש. תביא. ומה קרה? הם עשו את זה, וכולם נשרפו. וכולם נשרפו. וקורח היה גם שרוף וגם בלוע. נשרף והתגלגל ונבלע באדמה. רבותיי, תקשיבו. לחפש אמת זה צריך הרבה שכל. אבל חיפוש אמת חייב להיות על ידי שאדם ידע לעצמו, אתה לא תדע לעשות את הבירור הנכון. אם יש לך רב, אתה לא תיפול. רבותיי, אם היו הולכים למשה רבנו ושואלים אותו, הכל היה נגמר כאן ועכשיו. כל הצרה מתחילה שהאדם אומר, הרב, לא עזב, משה רבנו לא בשבילי. אם היית הולך לשאול מישהו שמבין, לא היית נופל. רבותיי, אנשים לא מבינים. נכנסים לתוך קלחות כאלה ואחרות, וכל מיני אנשים שמדברים שטויות ואבלים, ולפעמים יש להם זקן ויש להם פאות, ולא יודע מה הם. אתה חושב שקורח לא היה? קורח היה קודש קודשי מנושא אהרון. יצא ממנו שמואל הנביא ששקול כמשה ואהרון. מה נראה לכם? קורח זה אחד המוכר קרח? זה קורח, זה ענק שבענקים, אין לנו מושג. מתי זה בן דוד של משה רבנו? מנושא אהרון, ענק שבענקים. מה ראה לשטות זו לחלוק על משה אינו התעתו? העין שלו בלבלה אותו. הוא הסתכל, אומרים חזל, והוא ראה שיוצא ממנו שמואל הנביא ששקול כמשה ואהרון. אמר, אם ממנו יוצא משה ששקול כמשה ואהרון, אני מצוין. ועשה קורא חשבון, אומר המדרש. מה הוא עשה חשבון? כתוב, אין אדם נעשה ממונה על הציבור, משהו גדול על הציבור, אלא אם כן יש לו קופה של שרצים מאחריו. מה זה קופה של שרצים? משהו לא טוב שעשו אבותיו, למה כדי שלא יבוא להתגאות? אמר קורח, רגע, הנה אני רואה ששמואל, אני אין לי קופה של שרצים מאחריי, והנה אני רואה ששמואל, אין לו קופה של שרצים מאחריו, והנה שמואל יוצא ממני, כל הדרך כולם צדיקים. ואתם יודעים מה העיניים שלו התעתו? שהוא לא ידע שהוא בעצמו הקופה של שרצים של שמואל. הוא בעצמו הקופה של שרצים. אתה יצאת מקורח. את זה הוא לא שם לב. אינו התעתו. האדם רואה, כל הנגעים רואה אדם חוץ מנגעי עצמו. אני בסדר. הלו. רבותיי, העיניים שלנו מבלבלות אותנו סוף פרשה קודמת, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. העיניים שלנו מבלבלות אותנו. הלב שלנו מושך אותנו למקומות אחרים ממה שצריך ללכת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אם אנחנו לא נדבק בתורת אמת, בכל האיברים והגידים, בכל הכוח, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו כמו קורח וכמו כל האנשים הרמים והחטאים. אנשים לא מבינים כמה צורך, רבותיי, אי אפשר לתאר את זה, כמה צורך אדם צריך מוסר. אחד הדברים הכי נוראים שיכולים לקרות, זה אנשים מגיעים לשיעורי מוסר, תקופות ארוכות, מתחזקים, עולים ומתעלים. בא אליו איזה אחד, עם זקן, ועם פאות, ועם כובע. ואומר לו, לא, תבוא לשיעור גמרא, תבוא לשיעור, תלך, למה לא? אבל תדע לך דבר אחד, על שיעור מוסר אל תוותר. אני רוצה להגיד את זה בכל הכוח. תקשיבו מה אני אומר לכם. זה לא אני אומר, זה הרב חידה, זה המשנה ברורה, זה הרב ישראל סלנט, זה כל גדולי ישראל. אדם שלא לומד מוסר מתרסק לחתיכות. והעצה הכי טובה של העץ הרע להוציא אותך, לך החוצה, הוא לא יגיד לך לך לרחוב. בוא, לך שיעור אחר. אתה תתרסק. רבותיי, אני יודע שמלא עכשיו יחשבו, כן, הוא אומר את זה בשביל השיעור שלו. אל תבוא לשיעור שלי, אל תעשה לי טובה. אני לא צריך עדים, אני מציאות. רבותיי, אני התחלתי את השיעור שלי ביהוד לפני 30 שנה. התחלתי את השיעור, הייתי דופק דלתות של אנשים שיבואו לשיעור. אנשים צחקו עליי, ירקו לי בפנים, סגרו לי דלתות, לך ידוס. חרדים צחקו עליי. אמרו לי, בוא נה, אנשים פה רבנים היו, כולם ברחו, ביהוד אין לך מה לעשות. אתם חבר'ה, אתם לא מכירים אותי, כשאני הולך על משהו זה עד הסוף.
הגעתי למצב שכל שבוע ביום שלישי, רבותיי, ביהודה יותר מ-300 איש היו שבים עד הכביש. מדי שבוע בשבוע, במשך שנים, עשרות, אפשר לקרוא לזה יותר כמעט 20 שנה. פתאום, רבותיי, השיעור ביהוד התחיל לדעוך. הגעתי למצב שאני מגיע ליהוד שבוע בשבוע, רבותיי, זה לא משנה חופש בין הזמן, אם תקרא זה איך שאתה רוצה, תמיד יש שיעור. חתונות של משפחה שלי, הם יודעים, אני לא בא. יש יום שלישי או יום חמישי, חבל לכם על הזמן, אני בא בסוף. אין תזוזה. יש שיעור. טוב. הגעתי למצב, רבותיי, שאני ביהוד עם 8, 9, 10 אנשים, אחרי שהיה שיעור של... באו אליי, לא משנה מי, מסביב, אמרו לי, הרב, די, מצית, מספיק, יהוד. יש מקומות, יש ראשון, ביקשו שתבוא, אמרו, בואי נערב, יהיה... על ההתחלה מגיע לך 100 איש. אמרתי להם, אם הייתי שחקן קולנוע, אז הייתי מחפש רייטינג. אני רוצה שיבואו לשיעור כדי שיתחזקו. לעזוב שיעור שאני התחלתי שם? אין מצב. אנשים לא היו מאמינים שאני מגיע. אמרתי להם, אתם תראו שכוח ההתמדה וכוח הרצון, וכשהוא הוא רואה את מה שאני עושה, זה יחזור לאיתנו. אז מישהו שיבוא להגיד לי שבגלל רייטינג, ממש לא. ממש לא. יש לי צער שלא מגיעים, כן, כי אני יודע מה זה יכול לתת לבני האדם, ואני יודע בשטח כמה אנשים מתחזקים וכמה עולים מתעלים. אני ראיתי במו עיניי, במו עיניי רבותיי, עיניי ראו ולא זר. אם הייתי יודע שאדם מפסיק לשיעור, בא לבוא לשיעור שלי, שלי והולך אחרי זה לומד גמרא, והייתי יודע שזה מדריך אותו, מצעיד אותו בעבודת השם, על העיניים שלי שם עליו את העיניים שלי, מנשק לו את המוח. אבל אני ראיתי במו עיניי רבותיי, אני לא אומר רוב, כל האנשים שהכרתי ביהוד, שבאו והשפיעו עליהם כל מיני אנשים, אמרו להם, זה לא שיעור בשבילך, זה למתחילים. רבותיי, אני עד היום מתחיל, והלוואי תתפללו לי שאני אתחיל לעבוד את השם. מתחילים? יש מישהו שהוא לא מתחיל? כל יום צריך להתחיל מחדש. מה זה מתחילים? כל תפילה אתה אומר, סלח לנו, אבינו כי חטאנו, למה מאז תפילה הקודמת כבר היית מחר בת 18 פעם. אז מה? תתחיל מההתחלה. אז מתחילים. אז אני מתחילים. כל מי שסחבו אותו ביהוד לשיעורים אחרים, פגשתי אותם אחרי זה ברחוב חילוני בלי כיפה. אמרתי לו, למה? אמר לי, הרב, אתה צודק, זה רק בגלל זה. אז אני רוצה שבני אדם יבינו, רבותיי, אתה יכול להיות אפילו מדרגה של קורח. תדע לך, אם אין לך מוסר, יראת שמיים נוקבת, שמישהו יקל לך בראש ויראה לך איפה הטעויות ויכוון אותך נכון, אח שלי, הדרך היא אחת. לאבדון. הרב חידה כותב על עצמו, אי אפשר לתאר מזה הרב חידה רבותה, אי אפשר לתאר מזה הרב חיים יוסף דוד אזולאי, קודש קודשים, פחד אימים. הרב חידה כותב על עצמו, יום אחד שלא הייתי לומד מוסר, הייתי מרגיש קרירות ביראת שמיים. אז אנחנו מה? אז אדם לא צריך לקבל שיעור שיעמיד אותו על מקומו ויראה לו איפה הטעויות וימחיש לו את המציאות המרה, המציאות המראה שעומדת למולנו, והכי מפחיד שאנחנו לא רואים אותה. אתה ישן לו והוא ער לך, אתה ישן ליצר הרע, אבל הוא כל הזמן חושב עליך. אמרתי לכם מה אמר רבי, מי זה היה? איך השם שלו שכחתי? היה, אני אזכר בשם שלו עוד מעט. הוא אמר ככה, תדע לך, אדם כל החיים שלו צריך להרגיש שהיצר הרע עומד לו מעל הראש עם גרזן לערוף לו את הראש. כל הזמן מפחד ממנו. כל הזמן. ואם האדם כבר לא מרגיש את זה, סימן שהיצר הרע כבר מזמן ערף לו את הראש. אתה הולך בלי ראש. הייתם פעם תרנגול בלי ראש? אין לך ראש. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, המודד של האדם לקרב אותו לאמת, הדבר היחידי שיכול להביא אותך באמת לאמת, זה ביקורת. יש מבקר מדינה, יש לך באוטו מדיד של שמן, יש לך באוטו לראות אם יש מים, יש לך שעון חום, כל זה ביקורת. יש מנורות שמראות לך, הלו מנורה אדומה, המנוע שלך בסכנה, תעצור מהר. לכל דבר עושים ביקורת, בלי ביקורת זה אוי ואבוי. למה? אם לא יהיה ביקורת, אין מי שרואה את הליקויים לתקן אותם. היום רוצים לעשות ועדת חקירה על מה שהיה אסון במירון. מה? משהו היה לקוי שם. מה קרה? מה לא טוב? איפה היה הטעות? לתקן לפעם הבאה. רבותיי, אנחנו בני אדם.
ואני לצלע נכון, אומר דוד המלך. אני מוכן לנפילות. גם לנפילה אני מוכן. אני יודע שאני בן אדם. אבל אני נכון. אני יודע גם איך לקום מהנפילה. אתם יודעים? מי שלומד קראטה, ג'או ג'יצו, קונג פו, פו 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 פו, כל אלה שעושים פו ומפילים אותך על הרצפה, תדעו לכם דבר אחד. אחד הדברים שלומדים שם זה ליפול נכון. אתה יודע, אם אתה נופל לא נכון, אתה מתרסק. הם יודעים ליפול, נפילה רק נחיתה רכה ולקום על הרגליים. תורה מלמד אותך גם איך נופלים. גם אם נפלת, נפלתי, קמתי. אני יודע גם איך קמים. שהנפילה הזאת לא תרסק אותי ותביא אותי למצב של ייאוש. אני מבין, ריבונו של עולם. נפלתי, הבנתי את המסר. אני פעם הבאה לא אעשה את השטויות שעשיתי, אני פעם עולה. והקדוש ברוך הוא תמיד ימינו פשוטה לקבל שווים. תחזור אליי הביתה, נפלת קום. מי שלא לומד איך עושים את זה, לא ידע איך עושים את זה. ומי שלא ידע איך עושים את זה, נפילה ראשונה הוא מתרסק לחתיכות. התורה מלמדת אותנו, תורת חיים היא נקראת. לא תורת מוות, חס ושלום. תורת חיים גדולה, תורה שנותנת חיים לעושיה. אין בעולם משהו שמרים את האדם ונותן לו כוחות. שימו לב רבותיי, אם אתה לומד שיעור מוסר טוב, תגיד לי תפילת 18 שאחרי שיעור מוסר איך התפללת, ואיך התפללת תפילת 18 בצהריים היום במנחה, תגיד לי אם זה אותו תפילה. בחיים לא. אתה פתאום שם לב לכל מילה ופתאום, מה קרה? מישהו הדליק לך את הניצוץ. לא אני. אותה אני כלום, אפס מאופס. אני כלום. זה הכל דיברות קודשו של הבורא יתברך, אני כלום. מה, אני יכול לבוא לומר, אני אמרתי, אני לא אומר שום דבר מעצמי? כל זה דברי אלוקים חיים. הכל זה תורת אמת. תארו לעצמכם רבותיי שאחרי השיעור, כשאני אסיים את השיעור, פתאום כמו בסרטים צוערים, המיקרופון הזה יעלה באוויר ויגיד לכם, איך היה השיעור שלי? זה המיקרופון, מה אתה? אתה בזער הכל, העברת את המסר דרך הגלי קול שהגברת אותם. רבותיי, אני מיקרופון של הקדוש ברוך הוא. אני לא מדבר כלום מעצמי. מבחינת עצמי אין בי לא דעת ולא תבונה, לא כלום. כל זה חוכמת התורה. מלמד אותנו איך לחיות ואיך לא לחיות. איך נופלים ואיך קמים. איך מתמודדים עם מצבים גם כשלא נעים ולא נוח. שלא מתאים לי. גם שמה הקדוש ברוך הוא נמצא. לא עזב השם את הארץ, גם כשקשה לך. השם נמצא פה. ועכשיו זה הניסיון שלך. קשה לך, למה לא מינו אותך, מה לא נתנו לך? מותר לדבר! מותר לשאול! לך למשה רבינו, תגיד לו, משה, למה? למה ככה? הוא יסביר לך את הכל. מה אתה עושה? לא הולך לשאול. גם לא רוצה לשמוע. כי משה בא לדבר איתם, הוא לא רוצה לשמוע גם. הוא מעדיף לעשות ליצנות וצחוק, ולקחת איתו אנשים תמימים, גדולי עולם, ראשי סנהדראות, רבותיי, אפשר לתאר מה הגדולה של האנשים האלה, ולהפיל אותם לבאר פי פחת, לתאום הנשייה, לתת להם לבלע באדמה, אומר הרמב"ן, אתם יודעים, אני אמרתי פעם, חידוש גדול לסייעתא דשמיא, אמרתי ככה, קורח, מה אמר? אני כמו משה, כל העדה כולם קדושים, כולנו אותו דבר. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, יש לי קושיה. הקדוש ברוך הוא יקשה קושיה, ואם תאמר, ברור עולם, תוספות בורא עולם. ואם תאמר, איך אתה אומר שאתה בכתוב וגובה כמו משה רבנו, והרי אני אמרתי שהאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, ואתה אומר שהוא גאוותן. זאת אומרת שאתה אומר שאתה פחות, יותר צדיק ממשה רבנו. תראה, על פני האדמה אין. אני אכניס לך מתחת לאדמה, אולי שם אתה יכול להיות הכי גדול. בשביל זה בחרו לו את המתחת לאדמה. עשו לו בונקר. אומר הרמב"ן, אל תתבלבל. רבותיי, ופה לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם, וגם לא תראו. משה רבנו זה לא איש של ריב. משה רבנו זה האיש הכי פתוח בעולם לאהבה של כל יהודי, אפילו השונא הכי גדול שלו. לא! מה קרה למשה רבנו? שימו לב מה משה רבנו, רבותיי, יוצא מכליו, כביכול. חס ושלום, אפשר להגיד את זה. הוא עומד ואומר לקדוש ברוך הוא, שמע, אני עושה אתך אולטימטום. אתם יודעים מה זה משה רבנו עושה לקדוש ברוך הוא אולטימטום? הוא אומר לו ככה, אם בריאה יברא השם, אם כמות כל האדם ימותון אלה, אם אלה ימותו על מיטתם בגיל 80, 90, 100, כמו כל אדם, בבית אבות, מת, לא השם שלחני. השם לא שלח אותי, אני באמת המצאתי את הכל מהראש שלי. שמעו את זה וזה אולטימטום עושה לקדוש ברוך הוא. ואם בריאה יברא השם, אומר חז"ל, מה זה אם בריאה יברא? אם בריאה, אם כבר ברא את פי האדמה, פי הארץ בששת ימי בראשית, הכל טוב. ואם לאו, יברא עכשיו. ואני מכריח אותו. אם לא, תורה לא אמת.
פתחה הארץ, אדמה את פיה ובלעה אותם ואת בתיהם את כל אשר להם. רבותיי, אולטימטום. אומר הרמב"ן, אל תחשוב שזה כמו רעידת אדמה רגילה, שזה דברים שרואים תמיד. פתאום נהיה פיצוץ, בולעני. שמעתם השבוע, היה בירושלים? לא, מחניון, הופ! פתאום נעלה. בעזרת השם, צריך להזמין כמה כאלה בעזה. השם יעזור. מה הבעיה? כמה בולעני? אותה. אתם רוצים יום האדמה? תן להם יום האדמה. יום האדמה. בורא פרי האדמה. טבח שמולד, נברך, בכוונה. אומר הרמב"ן, לא! זה דבר שרואים כל יום. שהאדמה פותחת פיה ונופלים פנימה. אומר הרמב"ן, פה היה פה לארץ. אתם יודעים מה זה פה? פותחת פה, נכנסים, סוגרת את הפה חזרה. כאילו לא קרה כלום, אתה רואה את האדמה שלמה. אין כלום. בלעה. האדמה הייתה רעבה. מישהו פה פתח את הפה שלו, גם לי יש זכות לפתוח פה, אומרת האדמה. אתה פתחת את הפה על משה רבנו, שהוא ענה מכל אדם אשר על פני האדמה. אתה ביזית אותי האדמה שאתה אומר ש... כנס פנימה. בוא, אני רוצה לדבר איתך מקרוב. נפתח הפה ונסגר חזרה, רבותיי, והאדמה לועסת. והאדמה לועסת. אנשים חושבים שיכולים לעשות צחוק מגדולי תורה, לעשות צחוק מהתורה, להילחם בתורה. אפשר! אפשר להילחם בתורה, רבותיי, שלא תתבלבלו. בלעם ניסה להילחם בעם ישראל, ניסה לקלל. רבותיי, נבוכת נצר ניסה, פרעו ניסה, נחסן חריב ניסה. מי לא? כל הנצרות מנסים עד לרגע זה מלחמת עולם. מי לא מנסה לאכול אותנו? הגרמנים יימח שמם. הם החליטו שמוחקים אותנו, השם מחק אותם. מי? תגידו לי אתם. מי יכול? יש מישהו? מי שחושב שיש מישהו מדומיין והוא מטורף והוא כופר? אין אף אחד שיכול להילחם. אין אף אחד שיכול להילחם בקדוש ברוך הוא, אחים שלי. שלא תתבלבלו. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, הוא מלך מלכי המלכים, וכשהמלאכים מסתכלים מלמעלה עכשיו, אומרים, אבל לא ש... שהם רואים דברים, אומרים, מלאך אחד, גבייתו כתרשיש. אתם יודעים מה זה? מסוף העולם ועד סופו, מלאך אחד. גבריאל המלאך הורג 185 אלף ראשי גייסות, רבותיי, זה מתבטא במיליארדים, מיליארדים של חיילים, זה מטורף. בלילה אחד הוא רק עשה סיבוב והוא העלים את כולם. המלאך גבריאל עכשיו מתחיל לה כשהוא אומר לו, תן לי לעשות סיבוב קטן, ריבונו של עולם. קטן, אתה יודע, של חצי שנייה. אין צור כאלוהינו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ותעל עד, מי כמוך באלים השם, מי כמוך באילמים השם. שומע חירופו ושותק. הלוואי נלמד מאבא שלנו. כמה הוא יודע לב שמבזים אותו לשתוק, להעביר, להמתין. עזבו, אל תתערבו. תנו להיסטוריה להמשיך, והמציאות בעצמה תכה בהם ברשעים. אני אמרתי, ואני חוזר ואומר, ואני אחזור ואומר, דעו לכם, וכל אחד צריך לדעת מה שאני אומר עכשיו זה ודאי, זה אמיתי. לפני הבחירות, היינו צריכים לעשות הכל כדי שזה לא יקרה. עכשיו כשזה כבר קרה, צריך לדעת זה מהלך שמימי. אנחנו את שלנו עשינו. ודאי שמה שאפשר לעשות עוד צריך לעשות. אבל זה כמו אצל דוד המלך. דוד המלך, שהבן שנולד לו, מת, אז שהוא היה חולה, הוא בכה, בכה, התענה, צם. דווקא כשהוא מת, הוא קם, שטף את הפנים שלו, וישב לאכול. מה הולך, דוד המלך? כשהילד חי, אתה בוכה. כשהילד מת, אתה קם לאכול. מה הולך איתך? אומרים חז"ל, כל עוד הילד חי אפשר לעשות, אני נלחם, מתפלל. עכשיו שזה מציאות, קבל אותה. רבותיי, דעו לכם, אני רוצה לומר לכם, תחושת ליבי, ואני בטוח בזה במאת האחוזים. אנחנו לא מבינים מהלכים שמימיים. הקדוש ברוך הוא אומר לפרעה, אולם בעבור זאת העמדתיך למען ספר שמי בכל הארץ. תדע לך, שנייה אחת אני מוחק אותך. פוף, גומר איתך. כשהוא צריך להתדיין עם פרעה, קרא, אם לא תשלח עוד אדם, אני אביא לך אדם. מה קחת? תן לו בבם אחד, תיקח אותו. בעיה שהאדמה תפתח את האדמה, את הפה שלה עוד פעם, תיקח את פרעה ואת כל אשר לו. לא, הוא רוצה, כזה יש לו סיבות. יש לו סיבות. רבותיי, אני אומר לכם, ואני בטוח במה שאני אומר. הממשלה הזאת שתקום, תגרום להכי הרבה בעלי תשובה לקום בארץ ישראל. אני חותם על זה במאה ידיים. לא באחד. דוגמה אתן לכם.
איך קוראים לזרובה הזאת? אמר, תמר מה? זנדברג. זאת המזרובה הזאת, יצאה בהתחלה נגד התפילין. אתם, אני רוצה להגיד לכם משהו, שלא יבלבלו לכם את המוח. רבותיי, הקומץ של השמאלנים בארץ הוא קומץ קטן, אמנם רעשני מאוד, יש להם הרבה, יש להם שליטה גדולה בארץ, אבל זה קומץ קטן ורעשני. רוב העם שלנו, רבותיי, הם אנשי מסורת. רוצים שבת, רוצים תפילין, רוצים תפילות, רוצים יום כיפור, רוצים כשר. זה סתם רעש. רוצים מוסד רבני, רוצים שיהיה נישואין כמו שצריך, וחס ושלום להבדיל בר מינן קבורה כמו שצריך. רוצים כשרות כמו שצריך. תדעו לכם. ברגע שהם ראו אנשים שתמר זנדברג באה ואמרה לו להניח תפילין. אתם יודעים כמה אנשים שבחיים שלהם לא הניחו תפילין, הניחו בזכותה תפילין? אפילו ארגון ערכים לא הצליח לעשות מה שהיא עשתה. ואני לא צוחק, אני מדבר שיא הרצינות. למה? בא בן אדם חילוני אומר, תראה את המטומטמת הזאת. למה לא הניח תפילין? תחת הבית שלך עם החסמק. אני הניח לתפילין בתוך העיניים שלך. רבותיי, חכו. עכשיו, זה מה היא עשתה? משהו קטן. חכו, ילחמו עוד מעט במקוואות, יגידו שאסור לנשים לטבול, אני חותם על זה. הם ילחמו בכל. הם ילחמו בתפילות ביום כיפור, בכל הם ילחמו. פה העם יתחיל לקלוט. אין לא פוליטיקה, לא כלום. יש פה מלחמה בשם. רבותיי, כשעם ישראל ירגיש את זה, תראו מה יקרה פה. אתם תזכרו את המילים שלי ותגידו, הרב, זר בחינת נבואה קטנה. זה לא נבואה, רבותיי, זה עיניים. אני אומר לכם, העם הזה, זה מה שיעיר אותו. מה שיעיר את עם ישראל, רבותיי, זה שהוא יראה ממשלה בר מינן. הכל נגד השם. פה! כולם יקומו על הרגליים. וזה מזכיר לי את מכת צפרדיה במצרים. מה היה במכת צפרדיה? כמה צפרדיים עלו על מצרים? ואתה על הצפרדיה, אומרים חזל צפרדיה אחת עלתה. נו, אז מה הרעש? צפרדיה אחת, מה עשה המצרי? הוא חושב שאם הקדוש ברוך הוא אפשר להילחם, והוא לא מבין המטומטם, שכמה שאתה נלחם עם השם, הקדוש ברוך הוא עושה את זה עוד יותר קשה. ולא תלכו עם מקרי, והלכתי עם חמת קרי, מישהו לכם בשם קרי אומר מקרה, המקרה, בוא נראה לך מה המקרה שלי עושה. מה הם עשו? איך שצפרדע אחת עלתה, תעזבו אותה. אם היו עוזבים אותה, רק צפרדע אחת, אתם עשו? לקחו מקל, בוא נהרוג אותה. איך שנתנל מהמכה, 1,000 צפרדעים. יוצאים ממנה. בוא נדפוק בכל אלה, בכל אחד שדופקים יוצא 1,000. אז תפסיקו עם טומטמים. לא, לא. 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. רבותיי, צפרדעים על הראש, על האף, על האוזן, על הכתפיים. אתה הולך, אתה דורך הצפרדעים, שוכב על צפרדעים, שותה מים, דרך הצפרדעים בבטן, החרטומים מדברים, פרעה אומרים לו, מה? כולם קרקרים, כולם טומטמים, מה קרה? אתה משחק עם הקדוש ברוך הוא? רבותיי, מי שלא יודע, צפרדע, ציפור דעה. ציפור דעה, עם ישראל קיבלו דעה, התחילו לחזור בתשובה. מה מנסים? שמעתם? שמעתם מה ההצעה החדשה של גברת זנדברג? איזבל של הדור? אני מבקש סליחה מאיזבל, כי היא לא הגיעה לרמות האלה. אתם יודעים מה היא אמרה? צריכים להקים, לממן כסף למען חוזרים בשאלה לעזור להם. זה העבודה שלה, היא מפריעה לבעלי תשובה, אז חוזרי שאלה. אז צריכים לממן אותה. גברת זנדברג, אני רוצה לגלות לעשות. אמרתי אלה בתמר, תמר, אוחזה בסנסיניו, תדעי לך גברת, השם ימשוך אותך מהמוח שלך. ותראי על עפך ועל חמתך. אמן לא הצליח ולא אחשוורוש. לא זרש ולא ושתי. כל הנשים שהיו בכל הדורות שניסו לחרחר ריב, הם נאבדו בתאום הנשייה, ועם ישראל ממשיך לצעוד קדימה עם התורה. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, כל מכה שהם יתנו לחרדים, זה ירבה פעלי תשובה, הם השתגעו. הם השתגעו מזה. אין לך, אי אפשר להילחם בזה. אתם יודעים, מישהו פעם אמר לי שיש מילה כזאת באנגלית, אני לא יודע להגיד את זה באנגלית, אבל הוא אמר לי, פעם,
היה איזה פרסום כביכול כנגדי, דיברו עליי בטלוויזיה, אז הוא אמר לי, הרב, זה לא לך, אין פרסום רע. יש פרסום טוב, כל פרסום, אפילו רע הוא טוב, כי מכירים אותך. רבותיי, תדעו לכם, מי שפרסם הכי הרבה את החרדים זה החילונים. מי גרם להכי הרבה אנשים לבוא לשיעורי תורה? בטלוויזיה. החרדים, החרדים. יושב חילוני, יושב בקיבוץ, אפילו לא יודע מה זה חרדים. אומר, בוא נראה מה זה, זה נושך, זה בועד. בוא ניגע בהם, אולי הם אוכלים אותי. בוא ניכנס לאיזה בית כנסת. הוא נכנס. בוא נראה איזה חמודים. יש שיעור, בוא נשב, נראה מה הם אומרים. אני אקסח אותם, נראה להם מה זה. יש לי כמה תלמידים שהתחילו לבוא לשיעורים שלי ביהוד. היה אחד, קראו לו איתמר. הוא היה... ירחם השם. רבותיי, שום דבר, מדבר איתו על תורה, הוא צוחק לך בפנים, הוא מסתלבט. זה הדיבור, מסתלבט, צוחק. רבותו רב, אני מדבר איתכם. מדבר איתו, הוא צוחק עליי. יום אחד אח שלו נפטר. אמרתי, ריבונו של עולם, הוא פרויקט שלי. עכשיו הזמן להקות כשהברזל חם. רבותיי, בחיים לא עשיתי את זה. יום, יום, הייתי הולך, נותן שם דרשה, והייתי מחפש את הדרשה הכי קוראה שיכולה להיות. ואני מסתכל עליו ואני רואה אותו. אמרתי, השתבח שמך, לא, תעזור לי לנער את הבן אדם הזה. שתבינו, הוא היה חי עם אשת איש, תבינו מה אני מדבר איתכם. תורף. קיצר רבותיי, הבן אדם הזה, אחרי שנגמר השבעה, אני אומר לו, תבוא לשיעורים, ימי שלישי ביהוד. אני בא. הוא הגיע, התחיל להתחזק, אף אחד לא האמין. עכשיו יש לו חברים שכל הזמן הוא איתם, שתוללים, שתגעים, שוגעים על כל המוח. אז הם היו אומרים לו, לאן אתה הולך? לרפי ודני? כאילו, הרב דניאל. לאן שם אתה הולך? אמר להם, אתם גיבורים, מה? בואו איתי פעם אחת לשוב ונראה אתכם. אחד מהם קראו לו מיקי, אמר לו, אני בא איתך ואני מוריד את הרב מהבמה. אמר לו, פה. בשביל זה הוא בא. הוא יושב בשיעור, בלע את הלשון. הגיע שיעור הבא, שיעור הבא, פתאום עכשיו שתיהם ביחד. אומרים להם, אתם הולכים לרפי ודני? בואו! היה מסיבת חנוכה. אמרו לו, מסיבת חנוכה, אנחנו מורידים את הרב מהבמה. שתינו. עוד שתיים הגיעו. אני אומר לכם, אנשים יעני רחוקים רחוקים. רבותיי, כל אלה היום חרדים לדבר השם, דתיים חרדים וחיים חיי תורה. בוא נוריד, בוא נעשה, בוא. אבל מה אני אומר, רבותיי? מי שגורם לכולם להכיר את הקדוש ברוך הוא, גם הרשע מכיוונו, גורם לאנשים להכיר את הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שהמהלכים הם מהלכים שמימים למעלה מהשכל שלנו. ואנחנו לא מפיהם חיים. ומה שהם ינסו לעשות, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל. אני אומר עוד פעם, אם גויים בחוץ לארץ לא הצליחו לעשות, יהודים בארץ ישראל ודאי שלא יצליחו לעשות את מה שהם... לא יצליחו. לא רק שלא יצליחו, הם יצליחו טוב מאוד לחזק את כל העם ולגבש אותו. שהעם יבין, רבותיי, שיש פה מלחמה על התורה. מלחמה על התורה, מלחמה על הבית. פתאום כולם קולטים שאין אידיאלים ואין כלום, הכל שטויות. שקר, הכל זה כיסא. פתאום דואגים לעם שלא יהיו בחירות חמישיות. שטויות! רבותיי, תדעו לכם, זה דרכם של כל מחרחרי ריב ובעלי מחלוקת. להציג את עמדתם, אני. מה אכפת לי מהאחרים? שיקרה מה שיקרה במדינה, יקרה שאני אקבל כיסא. הרי הוא יודע בוודאות שאם יהיה מצב שעכשיו הולכים לבחירות, הוא לא שהוא חושש מבחירות חמישיות. הוא חושש מבחירות חמישיות, הוא יודע שהוא בחיים לא יבחר יותר. אז ודאי שהוא בוחר בחירות חמישיות, זה נורא והיום. אז הוא דואג לעם. שיהיה לו ראש ממשלה טוב וחכם ומבין ויודע, יודע איך לעקור תורה. כל החוקים שלהם אין להם כלום. חוץ מאיך להתנגח בדת אין להם כלום. שום מצא. תעקבו אחריהם. משהו אחד לטובת העם, לטובת הארץ, לא תמצאו שם. זה מלחמה. וזו רבותיי, אומר הגאון מבילנה, תקשיבו טוב. אנשים חושבים שמלחמת גוג ומגוג זה תהיה מלחמה. אומר הגרא, אין שום מלחמה. גוג ומגוג זה תהיה מלחמה על אמונה. שמו מילים, גוג ומגוג תהיה מלחמה על אמונה בשם. גרא, מילים שלו. גוג ומגוג לא תהיה שום מלחמה. גוג ומגוג זה מלחמה על אמונה. מי שיהיה חזק, ינצל. איך נהיים חזקים?
באים לשיעור תורה, לשיעור מוסר, שומעים, מפיקים לקחים מההיסטוריה. רבותיי, עם ישראל, היסטוריונים, ומדברים על היסטוריונים והיסטוריונים. מה כל המושג היסטוריון? ספרו לי. מה המושג היסטוריון? שאני לומד מההיסטוריה לא לעשות את הטעויות שעשו פעם. אני שואל, רבותיי, יש עם שיש לו היסטוריה כל כך מפוארת. יש עם שיש לו כללים כל כך ברורים בהיסטוריה. מה אנשים עשו ומה קרה להם? יש עוד מישהו? רבותיי, תגידו לי. יש עוד מישהו שיש לו כל כך הרבה עבר ללמוד ממנו מהטעויות שאנשים עשו? החכם לומד מהטעויות של עצמו. של אחרים. והטיפש אפילו מהטעויות של עצמו לא לומד. תהיה חכם, טיפש. אל תהיה טיפש, תהיה חכם. תסתכל אחרים מה עשו ומה קרה להם. בני, אל תלך בדרך איתם אלא רגלך מנתיבתם. אל תלך בדרך איתם, אפילו ללכת איתם בדרך לא ללכת. הגמרא בעבודה זרה. מה זה דוד המלך אומר, אשרי אשר לא הלך בעצת ה' בדרך חטאים לא עמד, ה' עצמי לא ישב. מה זה הלך, עמד, ישב? אומר את הגמרא אחד, אומר, לא, אל תדאג, אני לא איתם, אני רק הולך איתם, לווה אותו. כיוון שהלך סופו לעמוד, כיוון שעמד סופו לשבת. מה אתם חושבים? אלה שהולכים עכשיו איתו עם הבנט הזה, הם האמינו לעצמם פעם, בהתחלה, הם האמינו לעצמם פעם שהם, אני מאמין להם ב-100%, אם לא היה להם אבא אמינה ללכת עם לפיד. לא היה להם אבא אמינה. אני מאמין בהם. את האמת אומר לכם. אבל ברגע שהם הריחו את הכיסא, והם הסכימו לשמוע, אם הם להתחלה אומרים, אין, לא יקום ולא יהיה, זה לא היה קורה. ואותה אם קורח קרה לאנשים גדולים, והם אומרים לו, תשמע, אין מצב, על משה רבנו לא חולקים, ובורחים אלו, זה נגמר. אתם יודעים איפה הבעיה? בואו רק נשב לדבר. אין על מה לדבר, לך מפה. תתבייש לך, רשע. זה היה נגמר פה. נתת לו אפשרות לדבר איתך? פתחת את האוזניים? רבותיי, חווה. מה היה החטא שלה? למה הקשבת לנחש? למה הקשבת לו? נתת את האוזן שלך למישהו? אחר כך אל תשאל שאלות למה. למה הקשבת לו? הוא מדבר איתך נגד השם. איך אפשר להקשיב לאחד שבא להמריד אותך על השם יתברך? על זה הטענה על חווה. רבי נחמן מרסלב, עליו השלום, יש לו תורה. הוא כותב, תקשיב אותו. אדם חושב, אני שומע דברים של אפיקורס. מה יש בזה? אני שומע, לא יקרה כלום. רבותיי, כתוב שנחש בעל חווה והטיל בזוהמה. מה זה בעל חווה? בעל חווה? אומר הרב, דע לך, מה זה זרע של האדם? זה טיפי המוח, זה בא מהמוח. שמישהו מדבר איתך, שנחש דיבר עם חווה, והדברים שלא נכנסו לה באוזניים, זה בחינת ביאה. הוא הכניס לה טיפי מהמוח שלו אליה. וכמו שבביאה יוצא עיבור, גם כאן יוצא מציאות של עיבור, פתאום אתה רואה בן אדם משתנה לך. הוא נהיה מישהו אחר. פתאום משם הוא עובר את ראש לבטן, נהיית מישהו אחר, הוא נהיה מישהו אחר. בוא הנה, מה קרה לו? הוא לא היה כזה. הוא פתח את האוזניים שלו לאנשים רשעים, והוא נתן להם אפשרות לדבר איתו. עכשיו, אל תשאל שאלות למה. אין כבר שאלות, הוא כבר נהיה כמו רובוט, הוא נהיה זומבי. ראיתם אנשים שפתאום נהיים זומבי? בוא נראה מה קרה לו. זה לא הוא. דיברו איתו. רבותיי, אם אנשים, אם אנחנו נהיה חזקים ונדע שעם רשע לא מדברים. שימו לב, הקדוש ברוך הוא אפילו כביכול מלמד אותנו, אני לא מדבר עם הנחש. הקדוש ברוך הוא בא לאדם הראשון ואומר לו, אמין העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו אכלת? בונו של עולם, האישה אשר נתת עימדי. גברת חווה, מה קורה פה? הנחש אישייה אני. הוא מקלל את אדם הראשון. הוא שאל אותו למה. והוא מקלל אותו. והוא אומר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. תדע לך, בגלל ששמעת בכל אשתך ואכלת, אז תדע לך, בזעת אפיך תאכל לחם. בזעת אפיך תאכל לחם. בקוץ ודרדר תצמיח לך. ולחווה, ארבע הרבה צבונך, אי צבונך וערונך, בצער תלדי בנים, אלישך תשוקתך וימשול בך. ולנחש! למה לא שאל אותו? היה שואל אותך, תגיד לי, למה אמרת להם ככה? שתי תירוצים לדבר. תירוץ ראשון, בנו של העולם, דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומעים, מה הם קשיבו לי? אתה הרב, אני התלמיד, לא יודע. תירוץ שני, חזל אומרים, אסור לדבר עם מסית. זהו עונשו של מסית שאין מדברים איתו בכלל. ישר אמר לו, אל גחונך תלך, ואפר תאכל כל ימי חייך, ואיבה אשית בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרע. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב.
למה שמלו מדבר בנחש? למה עשית את זה? אבל אתה אפילו הקדוש ברוך הוא. אם הוא פחד להתקלקל. אפילו הקדוש ברוך הוא מדבר אותך, עם מסית לא מדברים, אפילו אני לא מדבר איתו. אתה מדבר עם מסית? עם מסית לא מדברים. רבותיי, תדעו לכם, קורח זה מסית, לא מדברים איתו. אם אנשים היה להם שכל, רבותיי, אל תהיה פיקח, תהיה חכם. הפיקח נכנס למקום של סכנה, החכם לא עובר שם אפילו, מוקף אותו. להיכנס למקום סכנה ולהגיד, שמה, אני גבר, אתם יודעים, פעם היה לי שהתחלה של השיעורים ביהוד, התחלה, ממש על ההתחלה, אם יושבים שולחן, עכשיו יושבים כמה אנשים. 2, 3, 4. לא אשכח שהייתי, באתי יום אחד לכולל ואמרתי להם, אתמול היה שיעור, אברכים היו שואלים אותי, אתמול אמרנו קדיש, היה לנו מניין. וואו, מה אתה אומר, מניין ביהוד, זה כמו 150 מניינים בעיר אחרת. לא האמינו. אז יום אחד ביהוד בשיעור, אחד מעיז ושואל אותי, בוא לי, כבוד הרב, מה זה חוכמה? אתם דתיים, אתם חרדים, זה לא חוכמה בישיבה אתי חרדי. בוא לחוף מעורב ותשמור על עצמך. כנס למועדון ותישאר צדיק. אמרתי לו, יש לי שאלה אליך ידידי. אתה הולך על חוף הים, יש לך פה שוק הימין, חזה התנופה, ריבועים של ורד הגליל בבטן, כנפיים, חסר לך רק נוצות ולהתחיל לעוף. ואתם יודעים, כל מי שיש לו כאלה דברים בדרך כלל, לובש, בדרך כלל כשהוא לובש חולצה קצרה זה עד פה, כדי שכשהוא עושה ככה יראו את התזוזה של, של הג'ולה. למה אם לא, אין פרסומי ניסח יצא ידי חובה. מי ידע? מה, בשביל מה התאמנתי? שלא יראו? אם הוא ילך עם חולצה ארוכה זה ברכה לבטלה, זה סתם עבדת. עכשיו, מה נשמע? פתאום הוא משחק עם הכוס ככה, שיראו שזה הג'ולה שלו. ג'בר, קרים עבדול ג'בר. יפה. אז יש כאלה שהולכים על חוף הים, אני זוכר ש... אתה רואה אותם הולכים על החוף, עושים פרסומי ניסה, מצד לצד. יש כאלה עושים נשר על הגב, גדול, כתובת קעקע, לא תתנו בבשרכם, הוא מחמיר. כל הגב נשר. בשביל מה עשית נשר על הגב? ראיתם פעם אחת שיכול לראות את הנשר שלו? אי אפשר. זה בשביל לזכות את הרבים, לא בשבילו, הוא מזכה הרבים. והוא הולך על החוף ככה. הוא משתדל להזיז כל חזה יזוז והקוביות והכל ככה, אתם יודעים, מהונדס. ממש ממש רחמנות להתפלל על האיש הזה. אתם יכולים להסתכל עליי? אתם יכולים להסתכל עליי? ממש קבץ הדבות, יכולים להסתכל עליי? מסתכלים עליו? אתה בא, תראית, תסתכלו עליי. בוא נעשה עוד סיבוב. אמרתי לו, תחת אחד כזה הולך על החוף, מישהו בא אליך, אתה ג'בר. תגיד לי, מה אתה גבר על החוף? מה לא גבר, מה? בוא נראות לך גבר, אתה רואה שם יש מערבולת? כנס, צא, אני יודע שאתה גבר. שאלתי אותו, תגיד לי, אם הוא ייכנס למערבולת ויצא הוא גבר? הוא אומר לי, לא, מטומטם. זה למה מטומטם? תהיה גיבור, כנס למערבולת, צא. אומר לי, זה מטומטם, מה אתה חסר? הוא לא תצא. אמרתי לו, אז אתה ענית על השאלה. אתה אומר לי ללכת למקום שאסור ללכת, ותהיה גבר, תצא משם. למה להיכנס למקום שלא צריך להיכנס ואחר כך לצאת? זה מטומטם. אח שלי, אתה גבר, תקפוץ לכביש, תעבור ונראה אותך יוצא חי. תעשה רולטה, רולטה רוסית, עברת? הרווחת, לא עברת? ביטוח לאומי הרוויח. לא צריך שלם יותר, אמרנו. תגיד אתם, אנחנו השתגענו? בוא נשמע מה יש לו להציע, לא שומע אותך. רבותיי, אסור לשמוע, אנשים לא מבינים, אסור לשמוע. מישהו שהוא כופר, אסור לך להקשיב לו. יש ברדנו תוכניות. ואתם לא מבינים, רבותיי, איזה רשעים. הם עושים תוכניות מיוחדות, ובקרבו יעשים הרבה, הוא משחק אותה כאילו זו תוכנית הכי יפה, והוא מכניס בפנים מילים של כפירה. ויש להם מגמה להפוך אנשים להיות רעים. תדעו לכם, הם בתוך בתי הספר מלמדים ילדים להיות... בן יכול להתחתן עם בן, זה בסדר גמור. בת עם בת. שומר שבת, הבן עם הבת, והבת עם הבת, והבן עם הבן. והכל בסדר. מטורף, מטורף. חושבים שזה חדש? שגבר מתחתן עם גבר? ההיסטוריה חוזרת על עצמה, משוגעים, משוגעים, כמו שאומרים פייר, הם לא מתים, פייר מתחלפים, משוגעים מתחלפים. המדרש אומר שבדור המבול היו כותבים כתובה לזכרים. זכר מתחתן עם זכר, כותב לו כתובה. מה הבעיה? חושבים שזה משהו חדש? היה. זה חוזר על עצמו. מדינת ישראל, רבותיי, הצבא!
אין להם מה לעשות עם הכסף, תגידו לי. הצבא, האם יש בחור בצבא שרוצה להפוך את עצמו לאישה? הצבא משתתף בכסף עד הסוף. מה העניין? מה, יש לכם עניין להפוך חיילים לחיילות? שמישהו יסביר לי את ההיגיון המטומטם שיש מאחורי זה. וזה האנשים הנאורים, המנוערים מכל טובה. וזה היופי. מה אתה מבין מהחיים שלך? כל הזמן אישה, אישה, קצת איש. תגידו לי אתם, זה לא בית משוגעים. אם זה לא היה עצוב, זה באמת היה מצחיק. אנחנו חיים בתוך בית משוגעים, אני אומר לכם, מה שפעם היה בושה וכלימה, היום נהיה גאווה, אתם מבינים? היום נהיה גאווה. הנה, שיהיה בריא נתן, אל מה אמר לי שבוע שעבר? תשמעו רבותיי, ערבי. מה הוא אמר להם? תדעו לכם, אנחנו איתכם פה בממשלה בתנאי אחד. כל דבר שהוא מערבב בין המינים, יעני איש, איש, אישה, אישה, אוי ואבוי לכם. אם, הם הסכימו. אם חרדי היה אומר את זה, כל המדינה הייתה זזה. דיברו עליהם, על מי דיברו? דיברו על קודש הקודשים. איזו לדבר על הלהט"בים. איך העיזו? מי זה? ידברו על גדולי תורה, לא נורא, הכל בסדר. יגידו שצריך לזרוק אותנו לים, הכל בסדר. הכל טוב, רבותיי, הכל עובר, הכל בסדר, אין בעיה. הרב רפאל זר, פעם עשו עליי תוכנית, הרב רפאל זר העיז לדבר על מייקל ג'קסון. שמעתם? על גדול הדור. דור בארמית זה דלת, גדול הדלת. באנגלית, דלת, אוקיי. מה? רבותיי, תקשיבו טוב, זה מטורף. מה אמרתי? מה אמרתי? לא אמרתי כלום, אמרתי את האמת. אמרתי שמייקל ג'קסון, גם בחחות וצבע לא יעזור לו. שהוא כולו מקומד, ועבר 18 ניתוחים וזה לא עזר לו, ונהיה יותר מכוער. הלך עשה ניתוח להיות לבן, נהיה לבן הארמי. אמרתי שיש לו חורים באף שאפשר להכניס גרעין של אבוקדו חלק, להוציא ולהכניס. ואמרתי שמייקל ג'קסון קרא את כל הדור שלנו, הפך את כל הנערים למשוגעים, בחורות קורות ורידים, מייקל! חותכות ורידים, על מי? על גוי, שאמר, הוא היה עשיר גדול לטמבל הזה, האיש הזה היה מתואב בכל מעשה מגונה שאתם רוצים. בכל מעשה מגונה שאתם רוצים. והוא אמר, אם היה לי מספיק כסף, הייתי עושה שואה שנייה לעם היהודי. והבחורים והבחורות רודפים אחרי הדיקטטור הזה. כמה אישה אחת באותה תוכנית, אתם יודעים מה היא אמרה? רבותיי, זה לא ייתכן שהוא מעיז לדבר ככה על מייקל. הוא צריך לשבת מאחורי סורג ובריח. מה? לא להאמין. רבותיי, עזתי לדבר על מייקל ג'קסון, תהיה נשמתו צרורה בצרור מפתחות. ואיך זה יכול להיות? אתה עזת לדבר על... וואו. בוא'נה, אתם עושים צחוק ממשה רבנו? אתם עושים צחוק ממרדכי היהודי? אתם השתגעתם? תגיד, מה הולך כאן? אתה, אני רוצה להגיד לכם שאין שום היגיון בשיגעון. אל תחפשו היגיון, כי אין. מי שרוצה לעשות רע, הוא תמיד חושב שלא מותר הכל, והאחרים שרוצים לעשות טוב, וחייסת לעשות טוב. אנחנו צריכים לדעת, משה רבנו באמת למה עמד בכזה תקיפות, ואמר עם בריאה עברה השם. אתם יודעים למה? משה לא הסתכל פה על הכבוד שלו. הוא אמר, בואי נה, כל דור אנשים התחילו לקום ולעשות צחוק מחכמי ישראל ולהפוך את התורה כרצונם. פה זה נגמר. פה זה כבר מלחמה בקדוש ברוך הוא, זה לא בי. זה מלחמה על התורה. הם אומרים שאני המצאתי תורה? אוי ואבוי, רבותיי, אתם יודעים מה זה אם אנשים יאמינו לשטויות שהם אמרו? שמשה רבנו המציא דברים בתורה? אין תורה. איך קוראים לתורה? תורה של מי היא? זכרו תורת משה עבדי. משה אמת ותורתו אמת. לבוא לדבר על משה זה לדבר על התורה, לדבר על התורה זה לדבר על משה, לעקור את הכל. אמר משה רבנו, ריבונו של עולם, סטופ, פה זה נגמר. אם בריאה, בבקשה, בסדר. ואם לאו, עברה עכשיו, עכשיו אתה בורא. פי הארץ, פי הבאר, פי האתון, כל אלה נבראו כבר בערב שבת בבין השמשות. הם היו מוכנים כבר לקלוט את אותם רשעים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. לא ללכת אחרי השקר, השקר לא מוביל לאף מקום. וצריך לדעת לזהות שקרנים. לזהות שקרנים. אדם שאומר לך, אני למען הכלל, אני למען הכלל, כבדהו וחשדהו. תעצור.
אדם שהולך לעשות מחלוקת בכלל, עצם העובדה שהוא הולך לעשות מחלוקת, ידע לך ברח מהאיש הזה. מחלוקת, אומר המדרש, אותיות חלק מוות. חלק מוות. עצם העובדה שהוא בנה לעצמו במה, והוא התרחק מכולם, בזה זה נגמר. אני בזה מסיים. שואל הבעל שם טוב הקדוש. מה ההבדל בין כוח לפנחס? כוח קינה ופנחס קינה. ומה הקדוש ברוך הוא אומר לקורח? מטביע אותו באדמה. ופנחס? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכם. ולא חיליתי את... לכן אמור איננו את ברתי שלום. מה קרה? זה קינה וזה קינה. מה ההבדל ביניהם? תשמעו מילים של הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אתה רוצה לזהות קינה אמיתית? שהיא לשם שמיים? שים לב, מה כתוב אצל פנחס? בקנאו את קנאתי בתוכם. למה כתוב בתוכם? המילה בתוכם מיותרת פה. בקנאו את קנאתי. ולא חיליתי. אומר הבעל שם טוב, כך מזהים אם אדם בא לחלוק לשם שמיים או לא. אם הוא נשאר בתוכם, בתוך עם ישראל, לא בנה לעצמו איזה במה ומחנה, והוא עשה פילוג, תדע לך, זה לשם שמיים. אבל אם אתה רואה אחד בנה לעצמו במה והקים מפלגה, אח שלי, פה קבור הכלב. כאן הוא נמצא. הוא בנה במה, הוא לוקח אנשים אחריו, הוא מרחיק את כולם ומתחיל לעשות מחנאות, אח שלי, זה החורבן. פנחס נשאר בתוך בני ישראל. נשאר בשלום עם כולם, אוהב את כולם. מי שהיה צריך לעשות לו דין, עשה לו דין. אבל הוא ממשיך להיות חבר של כולם. זו האמת. קדוש ברוך הוא יעזור לנו ויציל אותנו משגיאות וטעויות, משקר ומחנופה ומליצנות, ומכל הארבעה כיתות הללו שלא מקבלות פני שכינה, שנזכה להיות אנשי אמת. אנשי אמת, רבותיי, לא מוכרים את האמת בשביל נזיד העדשים ולא בכל מחיר שבעולם. הולכים איתה עד הסוף. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. נזכה ונחיה ונירש טובה וחיי העולם הבא. לא נבוש בעולם הזה ולא נקלם לעולם הבא. אמן, כן יהי רצון.